תעודת תליטה. מה זה? מה זה? אומר, אלה שיודעים לפרש במילת בראשית את המצווה השלישית. מה המצווה השלישית? פרשה שלנו. ברית מילה, זה המצווה השלישית. מצווה שלישית זה כן? ברית מילה? אז מה זה הפרו ורבו? ורבו, ואז יש לנו, רגע, ורבו, להתחתן, אנחנו גם נכון? לא זה קודם להתחתן, לא, להתחתן, שופך לא? דם האדם באדם, דמו יישפך, ואז ברית מילה. רצח וברית מילה. מה? אסור לרצוח אדם. אה. זה משבעת מצוות בני נוח. אתה מקיים את המצווה הזאת כל יום. בינתיים. הלאה. טהור מתחבר. פה אומר, והיינו בראשית, איך ברית מילה נרמז במילה בראשית? שזה אותיות של ברית אש. וברית היא יוד. הייתה. אות יוד. ואם אש, תמיד איש. הייתה? איך אתה הופך תינוק לאיש? אתה עושה לו ברית מילה. אתה מוסיף לו יוד. ואם לא, אש. לא אש. וואו. אין לו חוכמה. זאת אומרת, ואם אש היא תמיד איש. זאת אומרת, האש של בראשית, בראשית יש אש. קח את האש של בראשית, קח את היוד, יצא לך איש. תעשה בראשית, זה בת איש. בת איש אפשר לעשות את זה, נכון? או ברית אש, או כך בת איש. ברית אש. זה הבראשית. ברית אש. ופחי, את עם אש, היא נוגבה. זה אישה, נכון? ועל... נכון? אז אותיות אש היא צריכה אישה. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא נתן לנו כותנות אור וילבישם, אז נתן לנו בהתחלה את הכותנות אור באלף, של האדם הראשון, זה היה בחינת האש הרוחנית. ולחווה הוא נתן את האש הרוחנית שלה, איש ואישה. עכשיו הוא אומר, ועטרן אשות, הנה, תמר וקדמיתה, שתי האשות האלה של איש ואישה, אמר עליהם, כותנות, או... בעין? באלף. בהתחלה, אבל לא אותם. כותנות אור. זה ההתחלה. אחר כך הוא הפך את זה לאלף, לעין, מאלף לעין. נכון? דיביון, אותו הכותנו האדם הראשון, עליו מה אמרו? עקבו מכה גלגל חמה, תראה מה זה. מה זה? איפה אתה? זה כותנות. פה בפיסטל. כן. גלגל חמה, אתה רואה? היית גלגל חמה. לא, לא צד הזה. כן, כן. גלגל חמה. גלגל חמה. סבבה. מכה גלגל חמה. כאילו מכה... לא, לא, כי האור הזה, כותנות האור, הם יש רוחני עד כדי כך. זה האור, כאילו. קארן. כן, דולר מהרחוב, שהוא קולט אותו בקנון. אוקיי. והיינו. אז הכותנות הזה, הם יש רוחנית, נכון? גלגל חמה. שעד כדי כך, שזה היה מחשך את הגלגל החמה, מרוב שזה היה נוצץ. והרבה יותר אור מהשמש. כן. מה? האור של האדם הראשון. האור של האדם הראשון. מי שמתלבש באור הזה של האדם הראשון, אכן אתה רואה כמו ששייקי אמר על הרב גוסמן, שיוצא ממנו אור. נכון? אתה רואה, אתה אומר, בן אדם יוצא ממנו אור, הבן אדם הזה. יש לי הוא מהכותונת. גם תורן שלו, הוא כאילו מגדלו. מהכותונת. בגלל זה מגדלו. מה זה? לא הבנתי. ככה לישיבה שלו. מגדלו. מגדלו. הוא מגדלו, הוא באמת מגדלו. הוא עשה מהפכה בשקט. אבל זה המציאות של האש. בלי התנגדות. בלי התנגדות, נכון. זה עשה את האור. מאיפה? מהכותנות אור. מי שלובש את הכותנות אור של האדם הראשון, בעצם מכה גלגל חמה. זה הכל של צדיק. על ידי מה? רגע, האדם הראשון היה לו אור יותר חזקה מהשמש? כן. איך זה יכול? העקב שלו, לא, עזוב את הפנים, בכלל לא מדבר על הפנים שלו, מדבר על העקב שלו. העקב, זה היה כמו חמה. יותר, היה מחשיך גלגל חמה. אז מה הפרצוף? מה הפרצוף? אש.
מבין מה זה? מה זה גלגל חמה? המלאכים היו רועדים. הם מכינים לו שיש לקבל. לא עליי. סולים לו. רגע, בשר עליי. בדמו. סתם, אני כאילו חושב על איזה משהו. מה? על מה היה אתה חושב? כאילו אם אתה אומר שהאדם הראשון, מאוד חשוב. ממש כאילו, זה, זאת אומרת, השם ברא אותו, והוא בעצם, הוא כאילו בעצם השם אולי? זה מה שחשבו המלאכים. השתחוו אליהם. והיו בטוחים שהוא השם. אמר להם, מה? אני לא יודע אם מותר להגיד את זה, כאילו, מותר להגיד את זה. אני אומר לך שהמלאכים חשבו ככה. כשהוא נולד, כשהקדוש ברוך הוא יצר אותו, הוא השם. השתחוו אליהם, הוא משתחווים אליי. הוא אמר להם, מזמור לדוד, אבו להשם בני אלים. אבו להשם. מה אתם משתחווים אליי, אתה מבין? ברוב אז הוא אמר להם. הוא אמר להם, מה אתם משתחווים אליי? אבו להשם. נו להשם, אתם תשתחוו להשם, תשתחוו להשם בהדרת קודש. מה שאנחנו אומרים בשבת, בערב שבת, נכון? מזמור הזה. כן. אמר להם. דבו אדוני בלעין. אשכנזים. אשכנזים. בסדר. לא. אקטיבית, זה שיוצא לנו. תקשיב, אני לא, מהקורונה לא הלכתי לבית כנסת אצלי במושב. ואז המשכתי את זה, ואז בזמן האחרון אני הולך. מה שאני הולך לשם אני רק מתעצבן. קיצור, אתה כמו אבא שלי. למה אתה מתעצבן? יש שם כל מיני אנשים שעושים שם שטויות. מה למשל? מה עושים? בוא נשמע. נוריד לך קצת לחץ. לא, כל אחד שם... מושך לכיוון שלו. כן, ובית, יש שם איזה מישהו שמזכיר בעולש בעצם, והוא בא. אשכנזי, הוא לא מתפלל, בעולש זה ספרדי. אז כאילו, הוא בא ומרצ'ן שם דרשות וזה, לא יודע, לא. קיצור, לא בא לך טוב. אני לא יודע, כל הזה שם, לא בא לי טוב. תבוא, תגיד, אני בא להתפלל, מה אכפת לי מכל העם? אני מעדיף להתפלל לבית, בשביל מה אני צריך ללכת לשם להתעצבן? לא שאני הולך לשם ואני אדבר עם אח שלי בתפילה, אז מה יוצא מזה? אבל אני מפעיל, מה תעשה סבל תורה? מה תשמע סבל תורה? רק בעשרה, או קדושה, רק בעשרה. מה אתה יכול? זה הסת בכנסת היחידי. לא, אני יכול ללכת לעולש. קרוב? לא, זה יותר רחוק. כמה זמן אני לך? היה חצי שעה. ולבית עשרה זה שאתה הולך אליו כמה זמן? רבע שעה. וואו, עכשיו אתה ראשון. אבל גם אין עירוב. טוב. לא, אצל עולש כן יש עירוב. להם יש, לנו אין. לכם אין עירוב. אתה לא יכול לצאת מהמון. איזה דבר שאין עירוב? כן, כי אומרים שזה הדתה וזה יוריד את המחירים של הבתים. דרובים לגמרי, ממציאים כל מיני המצאות. יוריד את המחירים. שיש מסביב פה. זה מדרוב. אני גם הייתי גר לא, בבית ישוע. פס חזרי. אצלנו זה קיצוני לגמרי. עשיתי ככה. אצלנו במושב זה קיצוניים לגמרי. עוד האלה ש... גם לא היה עירוב, עוד היה מקווה פעם, וזה וזה. באמת? עכשיו? היה לתקן אותו, ולא היה לבד עושה את זה. לא, זה לא צדקה. ממש לא צדקה. עוד באלה שהקימו את המושב וזה, עוד היה מקווה אצלנו וכל מיני בית כנסת גם, אבל עכשיו כבר מי שבא, באו מהעיר ועניינים. כל נהיה שם העניינים. שמרחם עליהם, אפשר להחזיר אותם בתשובה שלהם. אמן. והיינו בורא מאורי האש. מה אתה מורח את הזמן, הרב? אני מורח את הזמן. ללמוד. בסדר, מדברים פה, מה נעשה? לא, אבל... אז רגע, אז אמרת יש להם... איבדתי אותו. תביא. הנה, והיינו. לא יודע. אני יכול? אני גם בלי משקפיים, אני מעצבן גם בשירות. ברחת, אז תדע פעם קדימה. והיינו בורא מורי האש. זה מה שתקנו בהבדלה, להגיד בורא מורי האש, למה?
יודקה זה סוד מעורה. שהם היו מאירים את הכותונת שאתה מהאש, מעורה האש. דהינון בהבדלה מן יודקה, אדם וחווה. הם סוד ו"ק, אבל היינו בורא מורה האש, דהינון בהבדלה מן יודקה, מן איש ואישה. כשנסתלק מהם היודקה, אז אחר כך מה נהיה מהם? חזר אליהם ו"ק. ואז כשהם חטאו, נבדל מהם היודקה, נשאר להם רק ו"ק, איש ואישה. כך נסתלק מהם היודקה מן איש, איש, נסתלק ממנו היוד, אישה, הסתלק ממנה הה', אז מן כותנות אור שנעשו מן האש, ותר דחבו, יעש אדוני אלוהים לאדם ולאשתו כותנות עור, וילבישם. היית מה קרה? מה קרה? עוד 10 דקות. לא, מה? כיפה קטנה? מה זה, יש מישהו כיפה קטנה לחייל שצריך. בבקשה. יש פה, איפה הכיפות? הוא אומר, וזה, ביעש. אולי הוא לא רוצה לשים בכיפה גדולה, אז הוא רוצה כיפה קטנה. בסדר, מה, זה מוזר לבקש כיפה קטנה. זה כזה מוזר. כן. אולי הוא מתבייש, אז הוא רוצה כיפה קטנה. לא, זה קטע. כן. כמו דוד. כן, יש כאלה שהם לא יכולים לקשר להם את הכיפה, נותנים את הכיפה, הגרוש הזה. בנט. אני אקרא את כיפת בנט. הידועה. למרות שעושה עבודה טובה. כן? כן, חזר בתשובה. לא, תמיד היה מסביר טוב, הוא יודע, הוא פוליטיקאי. הוא מכיר את הפוליטיקה של האמריקאים. הוא יודע לדבר יפה, הוא יציג אותנו בצורה טובה בתור דיבור. הוא יכול להיות שר. הוא מעתיק את ביבי, מה אתה חושב? גם ביבי יודע לדבר מול אמריקאים. ביבי אלוף. וזה הוא אומר, ויעש אדוני אלוהים לאדם ולאשתו כותנות עור וילבישם. זאת אומרת, האור הרוחני נתגשם ונעשה אור גשמי. זה האור של הנח. דקה? אור של נחש. הנה כתוב. מה? האור של הנח. זה האור של הנחש. זה האור שלך? זה קיבלת מהנח. אתה חזרת את כולו חנך. ראית מה זה? למה? לכן הוא אומר, בגלל זה תקנו בהבדלה להגיד בורא מורה האש. למה? הקדוש ברוך הוא ברא והקשין אותנו לגמרי, שלא נהיה בכלל ערומים לגמרי. היה זה. הוא הלביש אותנו בכותנות עור, בחומר, העכור, הנגוף. הגוף הנגוף. אמרת את זה בשיעור, נכון? מה? התלבטתי? מה אמרת? הגוף הנגוף. לא, כי לא ידעתי לכתוב את זה. רגע, מה זה אומר? אבל מה חשוב? מה זה אומר? הוא כאילו, אתה יודע. אבל מורה האש זה באלף. יפה. ברור אבל. אומר לך, תברך שהוא ברא, הוא הקשים, הקדוש ברוך הוא, את מורה האש הרוחני, כדי להלביש את האדם. שהוא לא יהיה ערום בלי תורה, ושלא תתקסם ממנו העבודה האלוקית. בגלל הגוף הנגוף. הבנת? להידכאה במה דחב, כדי להתאר במה שחטא. ככה תגיע להרבה ציון. אין אפס. אלי אוהב את הטונים האלה. למה? אז מתי אנחנו נתקן את זה? רק כאשר, לכן מתי בן אדם מתוקן לגמרי? רק כאשר לוקחים את הגוף שלו בר מינן וקוברים אותו באדמה, ואז הוא הופך להיות עפר, ואנחנו נתקן את הגוף. תגיד, למה כשקוברים, לא אני לא אף אחד, קוברים את הענייה בקבורה ומוצאים אותם בבד, בתחרים, ומה? מה, הגופה היא כאילו... צריך לשמור על כבוד המת. אז רגע, אז למה אמרת? מכבדים את אז המת. מה אמרת עכשיו? לא, אמרתי
ודאי שמכבדים את הגוף, הגוף הזה שירת אותך במשך 120 שנה שלך. מכבד אותו. או פחות. 120, לא פחות. מה, איך? למה לא? לא, אני אומר, יש אנשים שנפטרים לפני הזמן. בסדר, מה עושים? אז אמרתי, כדי לכבד את הגוף, דותפים אותו. מה נראה לך? זה הרימה והתולעה לא שולטת בו. זה סגולה לקנות, נכון? תחליפים. כן. סגולה לאריכות יומית. כן. באמת, ארז? אז קנה את אני החיים. חושב שאני צוחק. נזכרתי באיזה משהו שאבא שלי היה אומר. מה הוא אמר? תשתף אותנו. התקשר לאיזה מישהו, היה אומר לו, תקשיב, אני קניתי לך תכריכים. כאילו תתכונן. וואו. איום מרומז. יהיה התכריכים אצלי. נגמר, אני לא אזירו. כן, אין זירו, בדקתי. הוא לא אומר, תכין, הוא אומר, קניתי לך. קניתי לך אצלי בבית. בוא תיקח. תבוא מחר עם הכסף, שלא יודע להשתמש בהם. חנניה. חנניה! יוצא עם נשק החוצה לראות בערבים. תן לו. חנניה. טוב. ובגין דה, בגלל שהמילה בראשית היא עוד ברית אש, כן אמרו חכמים, הצדיקים שהם שומרים את הברית שלהם, צדיקים דנטרי ברית, שוב אינם חוזרים לעפרה. לא צריך להחזיר אותם לעפר. למה? לא צריכים להתגלגל עוד פעם בגוף. תהיו עור משחד יחביה דתברא מעפרה, נכון? הגוף מהאור של הנחש נברא מהעפר. נתמר. אז רגע. ונחש. יפה. רגע, שאני אבין, אז כאילו האור של הנחש זה כאילו... הגוף שלו. כן? כן. למה? בגלל שהוא פיתה את זה, אז הוא עשה לה... הקדוש ברוך הוא חיבור עם האור... הבנתי. ושם את זה לאדם וחווה. זה הגוף שברמינה נהיה חולה. בגלל זה, כאילו... כי בתכלס אדם וחווה, הם היו, זה היה כמו אור, כי אמרת, נכון? זה היה בעצם אור. זה הגוף שלהם. מה? אור באלף. באלף, אמרתי, אור באלף. זה היה אור. הגוף שלהם. ואז כאילו אחרי שהוא פיתה אותה וכל העניינים, נכון? בלביש אותה עם הקליפה שלו. מה זה הקליפה שלו? האור שלנו. זה הקלי. ואז בגלל זה אנחנו בעצם... יש פה מאבק בין הנשמה לגוף. הגוף וזה אתה באור. מורידה אותך, הגוף מוריד אותך, הנשמה מעלה אותך. לא, אני מתכוון, בגלל זה אנחנו גם גשמרים. זה אומר, נחש עפר לחמו. מה אוכל הנחש? כל מה שהוא אוכל יש לו טעם של העפר. לא משנה מה יאכל. אבל גלידה של זויה, לא זויה. גולדה. גולדה. טעם עפר. ובגין דה, מאן דלן נתיר ברית. מי שלא שומר את הברית בר מינן, ממשיך עליו את הזוהמה של הנח. דן מחיבות הקבר בעורף. היה עשה. להפריד את הזוהמה של הנח מהנשמה שלו. נינון הרשעים אלה פוגעים בבריתם, וגופה דילון אינון לון קבר בחיון. הגוף שלהם מה רגע, כתוב להם אינון בגוף הדילון. כאילו, הגוף שלהם זה כמו הכלב. כן, בגוף הדילון. זה מתבלבל כבר, אתה אני נותן, כן. המולטני לוקח מדגמים. בגוף הדילון אינון לון קבר בחיון. הגוף שלהם הוא בעצם קבר לחיים, בחיים שלהם. לכן הם יקראים מתים. רשעים בחייהם. איפה זה? בחייהם. כאילו, איפה זה אבל? זה מה שאומרים. זה מת. ובגין? תמשיך, ובגין בגין דה, מה שלה נתיר ברית, היא תדן בחיבוט. קבר? מצאתם? כן, באו אף פעם, מצאת? בגין דה צדיקים דניטרי, כן. ברית שוב. זה עברנו כבר, הלאה, תמשיך. גין דה מנדלה נתיר ברית, נכון? יופי. ראית את זה? כן. יופי. ולכן הוא אומר, ואילן אינון דגוף הדילון, אינון לון קבר בחיון. למה?
דוחקים שעתה בכל יומיים. אלה מסכנים, אלה שיש להם בעיה בזה, למה נקראים מתים? הם אלה שמפזרים ברית, אז הם גם עניים. הם עניות בר מינה. לכן העניות, הם כל הזמן דוחקים את השעה כל יום, לרודר, כמה אין להם מה לאכול. במלאכת דילון, גם בקושי העבודה שלהם, בקושי מרוויחים את לחמם. התבקע דמה בציפורניהם. יוצא דם מהציפורניים שלהם, שם האחיזת החיצוניים. ציפורניים. תראה את כל אלה שמגדלים ציפורניים, אתה יודע מה זה האחיזת, שאר החיצוניים בעניין. ראי! אבל אם הוא מנגן לא נשים. בגיטרה. אם הוא מנגן בגיטרה, אם הוא, לא יודע, מוהל, גם מוהל, יש לו ציפורן חדק. אבל אלה סתם גדלים ליופי, אתה לא יודע, פעם היינו עבריינים, גדלים בידיים. כן. ציפורן? ציפורן ארוכה. ציפורן ארוכה. בזרת. כמו סכין כאילו? במקום קיסר. גדלים, זה היה הסטייל. כן, של פעם. מבוגרים גם. כן, מבוגרים. נהגי טבעת, מוניות. תן להם טבעת. טבעת עם החותם. ובגין דת תקינו לאכזר את ציפורניים בהבדלה. ראית? זה להעיר אותה. למה? מוצאי שבת, החיצונים ישר רוצים לשלוט עליך, לנח מהקדושה, כדי שלא ינקו מה אתה עושה להם. אתה מראה להם את האור, נבהלים. פחדים. אתה מראה להם את האור ציפורניים. יש לה ציפורניים. כן, אתה עושה לה ציפורניים. ציפורניים. אני יודע שמראים להם את הציפורניים, מבטאים את הכוח של היניקה שלהם, והבא אדם מלובש בכותנות ציפורניים. זה היה כותנות אור, היה מציפורניים. אבו נערים כענני כבוד, היו נראים כמו ענני כבוד. הוא בהבדלה מיני, הוא האדם הראשון, אחר החטא, הוא נשאר ערום. מהכותנות אור, ולכן מה כתוב, הידעו כערומים הם, נכון? מיניו, מה זה מיניו? מהלבושים. הורידו להם את הלבוש הזה. כן. בגופה, ואז נעשה להם פתאום נהיו ערומים. כתוב, ונשמתה ורוחה ונפשה. זה החשמל שאנחנו מחזירים, המברך את עמו ישראל בשלום, ומטריה החשמל בשלום. זה אני מחזיר. גם בלבוש. זה החשמל שלו, מלבוש גם חוש. נכון, זה האור הזה, זה החשמל. כאן קיבלנו חשמלים של ג'ננה בתוך המוח, זה חשמל כנגד חשמל. רקטות, אור יהודה. יהודה. איך? אור יהודה? נשמתה ורוחה ונפשה, ערומים מכותנות אור. הנה מורה... ערומים מכותנות אור. הנה מורה האש. ובגין זה בשבת התחזרו לו, בגלל שבשבת חזר להם מהערת הכותנות אור, נכון? ככה אנחנו יודעים. בהדלקת שרגד לשבת בתרן פתילות דש, כוח הדלקת הנר של שבת. הנר של שבת, שהמצווה להדליק שני נרות כנגד זכור ושמור, אנחנו מחזירים. רוצים אותה. בני ברק, זה. בני ברק עכשיו? עכשיו בני ברק, תל אביב, גבעתיים. לא נוחת לי בבני ברק. איפה? לא נוחת בבני ברק. זה אמר להם, רק זה, לא נוחת בבני ברק. אמר לי זה. ואז פעם נחת, אמרו לו, הנה, תראה, זה. בדקו, זה היה לגבול בגבעתיים. זה איפה זה שהעבריינים. אחד שהוא גם בני ברק וגם גבעתיים. זה איפה שהעבריינים בגבעתיים שם. גבעת שמואל. פרדס כץ, גבעת שמואל. מכיר פרדס כץ. הייתי גם פתח תקווה. מכיר גם גבעת שמואל. כן. איך הפרדסים נמצאים שם פעם? זה היה הממלכה של אלפרון. גיסי, אח שלו, הוא פינה שם את כל העבריינים. עבודה כאילו עצמאית. למה? כי עשו שם את הרכבת הקלה. אז יש אנשים שלא רוצו להתפנות. כן, יש שם בזאת של כמו פחונים כאלה. הביאו אותו, להתיישב להם שם, היה קורא להם לשיחות. חבר'ה. אוקיי. ביפו היה איזה ערבי כלב בן כלב,
נתפס על איזה בית שם עתיק, שהתיישב שם, ולא זה, לא רוצה לעזוב. הביאו את אח איפה? ביפו, איזה בית עתיק אחד, מי הביאו? הביאו את גיסי אח שלו, הוא מתעסק בכל הדברים האלה. אמר לו, תקשיב טוב, 48 שעות תוציא את הכל מפה. תוך יום תוציא את הכל. כן, ככה הם מבינים. גם דני הביא את האוקראינים, לא אוקראינים. קווקזים, מה זה? כן. אוקיי, מוצאי שבת התעברון מניו, תקינו למר, מוצאי שבת בהבדלה באש. גינדי שבת ויומין תבין מתלבשים נשמתים בקוטנו בגלל, שבימים טובים שבתות, הנשמות שלנו. למה אתה צריך בגלל? מה? בקיתונות בגלל? בגין. בגין כתוב. או. למה זה שונה? לא, מה אתה רוצה? קראנו את זה כבר, נו. עוד פעם, נחזור. ובמצאי שבת התעברו מנהו, נכון? בהתחלה אמרנו, בגין דה בשבת התחזרו לו, נכון? הייתה את זה בגין דה שבת. לא, בשבת. הנה, זה בשבת. לא, אבל התחזרו לו. ברחת. אוי, זה שבת התחזרו לו. למה? שרגע. בגין דה בשבת התחזרו לו. אז למה חזרת אחורה? לא, כי לא הבנתי איפה. נחזור. לא נשאר התחזרו, בהדלקת שרגע. בסדר, עכשיו. רגע שמדליקים שרגע דה שבת בטרן פתילות דש, בגלל שאנחנו מדליקים, יש לי פתילות של בנר של המצווה שאנחנו מדליקים. כן. אנחנו מחזירים, לא, עכשיו על הדלקת הנרות של שבת, אנחנו מחזירים את האור שלנו, של י' וק', לא של א', של י' וק', של איש ואישה, לכן אנחנו מדליקים שתי נרות בשבת. יש מצווה נדליק שתי נרות בשבת. לא, איש ואישה, איכות. כן. וזה, זה מבחינת זכור ושם, הוא רוצה שבת התעברנו מן האור. רגע, לא הבנתי, זה לא קשור לאור של מהחץ? האור הזה? כן. על ידי שאתה מדליק נרות שבת, אתה בעצם, לכאורה הנשמה שלנו חוזר למה שהיה לפני חטא אדם הראשון. שבת איפשהו זה... שבת זה מבחינת הנה קלאוס. מוצאי שבת התעברון מניו, מתבטא למה, זהו, מסתלק את טהרת מאורי האש הזה, לכן תקינו לנו מוצאי שבת, הבדלה באש, כדי להשאיר איזה מעט טהרה מהאור הזה. אז אנחנו מראים את הציפורניים. זה משאיר את הטהרה, אבל מצד שני זה פרידה מהאור. נכון, אבל לפחות זה משאיר לך. אתה מברך בורא מאורי האש, קצת מחזיר מהאור הזה. כאילו אתה... אתה מריח ועושה בורא מאורי. איכשהו, כן. גינדה בשבת, והיומין תבין, תלבשי נשמתין בקוטנו, ובגלל בשבת הם טובים, יתלבשו את הנשמות בהערות הקוטנות תור האלה. לכן אמר הנביא, על כן באורים, כבדו השם. תלבשו במלבושים יפים. תכבדו את השם, הוא כמו הרבנן, כבדו בכסות נקייה. למה? אתה בא בכסות נקייה, אתה מקבל את האור. צריך לשים לב לזה. לא יש לך כתם, אתה רואה, יאללה שטויות כתם, לא תחליף את החולצה. כן, אבל זה גם בהרגשה לפעמים. זה כאילו כמו הגוף למעשה, אם הגוף כאילו יש חושך. מיד אמר מיליאן אילן, מיד שראה מאמנה, משה רבנו אמר את הסודות האלה, השתתחו כמה כל בני מטיבתא. הודו לו, שימח אותם בסודות של התורה האלה, ואת חדווה ביניו, כחדווה כד התחדש ביניו, זה דור. אין שמחה ביניהם, כמו השמחה כשמתחדש סודות התורה ביניהם, זה כל התענוגה של השמות. רגע, טוב, בסדר גמור, יאללה, סגור.